שלום לכם. בימים הללו שאנחנו נמצאים תחת מגפת הקורונה, השם ירחם ויציל, ואנחנו, עם ישראל, מתקרבים לקראת חג הפסח. חג הפסח, חג של אביב, בדרך כלל חג מלא שמחה. לצערנו, ישנם הרבה אנשים שיצטרכו לעשות את ליל הסדר בבית. בעזרת השם, יהי רצון שבזה יסתיים הסבל של עם ישראל, ונזכה כולנו לגאולה השלמה, נזכה עוד השנה לאכול מן הזבחים ומן הפסחים. בכל אופן, ישנם הרבה אנשים ששמחו עד היום, היו הולכים להתארח אצל הקרובים, אצל הידידים, ותמיד יש מישהו שיודע לערוך את הסדר, מה שלא בהכרח שהם יודעים לעשות. והשנה מתעתדים הרבה מאוד אנשים לעשות ליל הסדר בביתם, בלי הכוונה. לכן אנחנו ניתן כאן בתקציר, ממש כמה שאפשר יותר קצר, כדי שאנשים יבינו מה הסדר של ליל הסדר. זה ממש לא מבולגן, זה ממש ממש מסודר וקל. עיקרי הדברים, שנהיה מסודרים. דבר ראשון, לקראת ליל הסדר אנחנו מכינים את הקערה. דבר ראשון, עורכים את השולחן. כתוב בשולחן ערוך, יכוון, יערוך את השולחן שלו בכלים היותר מכובדים שיש לו, היותר יפים, ישים מפה יפה, ישים כלי יפה, את היין ישים בכלי מכובד. וכדומה, יכבד ויפאר את השולחן. עריכת הקערה היא מתחלקת לכך. הנה, יש לנו כאן זרוע, שלמעשה מי שיכול לשים זרוע של בקר זה בוודאי עדיף. מי שאין לו יכול לקחת כנף של עוף, שזה זרוע, את הזרוע הזאת אנחנו צולים, ואנחנו לא אוכלים אותה בליל הסדר, אוכלים אותה למחרת. יש לנו כאן חרוסת, שהיא נעשתה, החורסת הזאת עשויה משקדים, מיגוזים, מתפוחים, מתמרים ומיין, שזה למעשה החומרים שבהם נמשלו עם ישראל לאותם החומרים, לאותם הדברים, ואנחנו עושים את החורסת הזאת, ותכף נבאר, כי החורסת הזאת למעשה היא זכר לתית שעם ישראל היה מגבל את האבנים במצרים עם עתית, אז זכר עתית אנחנו אוכלים את החרוסת. יש לנו את המרור, שזה החסה, שהחסה היא נקראת המרור, הטעם של המריר. הגמרא אומרת שחזרת נקרא מרור, חזרת זה חסה. יש לנו את הקרפס, שהוא הסלרי. למעשה הסלרי הוא נקרא קרפס, אותו אוכלים גם כן. יש לנו בליל הסדר את הקרפס לאכול, אנחנו נראה תכף מה הסדר שלו. יש לנו ביצה, ביצה קשה ושלוקה, שהביצה הקשה הזאת אותה אוכלים גם כן מיד אחרי הקידוש, זכר לקורבן חגיגה. ויש לנו כאן שלוש מצות שאותם אנחנו משתמשים בהם לאורך כל הסדר. שלוש מצות, שהמצה הראשונה אנחנו למעשה מכוונים עליה בברכת המוציא. המצה השנייה אותה אנחנו חוצים לפני שאנחנו בכלל עושים את ברכת המוציא, והמצה השלישית, שהיא למעשה נקראת לחם משנה. יש לי שתי מצות שלמות, ומצה אחת פרוסה, כאשר אני עושה את ברכת המוציא. ועכשיו נתחיל את העניין של ליל הסדר, להבין מה קורה, ואיך אנחנו עושים את הכל. כמובן, את הקערה של ליל הסדר אנחנו מסדרים אותה, לפי מה שכתוב בספרים, יש קערות מוכנות. דבר אחד, שיש בקערה כתוב מרור וחזרת. לא צריך לשים פעמיים חסה, מספיק פעם אחת מרור זה חסה. החזרת יכול להישאר בצד, לא צריכים למלא אותו בשום דבר. יש לנו למעשה חמישה דברים חוץ מהמצות. יש לנו את החרוסת, המרור שזה החסה, הזרוע, הביצה והקרפס. ומצות. זה למעשה, מזה מורכבת כל הקערה של ליל הסדר, ואנחנו מתחילים בשעה טובה את ליל הסדר. הדבר הראשון זה, ליל הסדר מתחלק לדברים, לפרטים הבאים. קדש, אורחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רוחצה, מוציא מצה, מרור, כורך, שולחן עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה. נסביר את זה. קדש, עושים קידוש, אורחץ, נוטלים ידיים, כמו שנראה תכף בלי ברכה. כרפס, אוכלים כרפס, כמו שנראה תכף איך. יחץ,
לוקחים את שלושת המצות וחוצים את המצה האמצעית. מגיד, זה ההגדה, שמתחילים לקרוא את ההגדה מתחילתה ועד סופה. רוחצה, זה הנטילת ידיים שעושים לפני הסעודה, לפני שאנחנו אוכלים את המצות. מוציא מצה, או מברכים ברכת המוציא, וברכת על אכילת מצה, ואוכלים את המצה. אחרי זה אוכלים מרור, כזית מרור, ואחרי זה כורך, לוקחים כזית של מצה, וכורכים עם כזית של מרור, טובלים בחרוסת ואוכלים. זה כורך, אחרי זה שולחן עורך, שולחן עורך עם המאכלים, עם התבשילים. צפון, זה האפיקומן שאנחנו אוכלים בסוף הסעודה. ברך, זה ברכת המזון. ולאחר מכן, הלל, קוראים את ההלל, נרצה. הקדוש ברוך הוא רצה את מעשינו ושומר אותנו בעזרת השם, שומר עלינו מכל רע. ליל הסדר הוא ליל שימורים, ודווקא בלילה הזה, הסגולה הגדולה בעזרת השם לזכות לשמירה העליונה מהשמיים, נזכה כולנו להיגאל מהדבר הנורא הזה בעזרת השם, נזכה לשמוח בשמחת בית המקדש בקרוב ממש. אז נתחיל את הפרטים. קדש, לוקחים את הכוסיות של היין, יש לנו כאן מגש עם כמה כוסיות שכולם אותו דבר, הכוסית של היין הזאת היא 90 מיל, שיעור של רביעית זה 81, ויש אומרים 86 מיל, פה יש 90 מיל. אתה לוקח את הכוס, עושה את הקידוש, ממלאים את הכל או ביין או במיץ ענבים, עושים את הקידוש, מברכים ברכת שהחיינו, כפי שמופיע בסידורים. את הקידוש אנחנו עושים בעמידה, ואת היין אנחנו שותים בישיבה. בישיבה ובהסבה. בהסבה, כמו שביארנו בתוכנית שהייתה לנו בהלכות ליל הסדר, מי שרוצה להסתכל בכל הפרטים שקשורים להלכה שם, גם על כמות היין שצריך לשתות, ושאר הפרטים שנוגעים לעניין של הסבה, מוזמן להסתכל בערוץ, באתר, בצופיה, כל המקומות ששם מופיעה התוכנית של הלכות ליל הסדר. כאן אנחנו מדברים על הקווים הכלליים. את זה אנחנו עושים בהסבה. ההסבה היא על 110 מעלות, נוטה לצד שמאל, ושותה את היין, כמובן לוקח את הצלחת, את הצלוחית, שלא יגלוש לי על החולצה, ושותה את היין בהסבה. זה העניין של קדש. כל המסובים כולם שותים מהיין, כולם הם שותים את ה... זה הכוס הראשונה מארבע כוסות. דרך אגב, כל מי שיש לו שאלה בנוגע הזה, בנושאים הללו, מתחייתם ועד סופם, בכל ליל הסדר, בכל הנוגע להכשרת כלים, לעניין של מוצרי מזון שצריכים כשרות, תרופות האם צריכים כשרות, אתם מוזמנים להתקשר לקו ההלכה. קו ההלכה עומד לשירותכם 24 שעות ביממה, 200 רבנים, בטלפון שמופיע כעת על המסך, על הצג, 200 רבנים עונים לשאלותיכם בכל נושא. קצת סבלנות, נכון, יש קצת אולי עומסים על הקווים, לא להתייאש, הרב יענה לכם בסבלנות, באדיבות, עד שתקבלו את המענה ותבינו בדיוק מה אתם צריכים לעשות. אז עברנו את העניין של קדש. עכשיו הורחץ, הורחץ, נוטלים את הידיים בלי ברכה. לפני נטילת ידיים, יש לנו עוד מנהג אחד שאנחנו נוהגים. לוקחים את הביצה, ביצה קשה, שהיא נמצאת על המגש. אפשר כמובן להכין ביצים קשות אחרות, כדי שהקערה תישאר שלמה עד סוף ההגדה, זה עדיף. הביצה הקשה הזאת, אנחנו מקלפים אותה, אוכלים אותה ואומרים, זכר לקורבן חגיגה, ואוכלים את הביצה ומברכים בסוף אכילת הביצה, מברכים ברכה אחרונה, ברכת בורא נפשות רבות. לאחר מכן אנחנו הולכים ורוחצים את הידיים, נוטלים ידיים עם הכלי, עם כל הפרטים של נטילת ידיים, שלוש פעמים על כל יד, נוטלים את הידיים אבל לא מברכים. למה אנחנו נוטלים ידיים? כי עכשיו אנחנו עומדים לקחת את הכרפס ולטבול אותו במים. יש לנו כלל שכל דבר שטיבולו במשקה, כל דבר, אפילו בשר, או פת, או מזונות, כל דבר שאדם טובל במשקה, אם אדם נוגע בדבר הזה, הוא צריך ליטול ידיים לפני כן,
מכל מיני סיבות של טומאה וטהרה, לכן אנחנו נוטלים ידיים, אבל לא מברכים. ברכת על נטילת ידיים, אנחנו מברכים רק על הפת. לכן נוטלים ידיים, אבל לא מברכים. לוקחים את הכרפס, לצורך העניין, לוקחים כרפס שהוא פחות מכזית. הנה אנחנו רואים, זה פחות מ-27 גרם. אנחנו טובלים את זה במי מלח. יש פה מים עם מלח. אנחנו טובלים את הכרפס במי המלח. מה העניין של הכרפס ולמה במי מלח? למה אנחנו עושים את הטיבול הזה? אנחנו טובלים את הכרפס. כרפס זה רמז לשיעבוד שעם ישראל נשתעבדו במצרים. אם ניקח את המילה כרפס, זה מתהפך לנו לאותיות פרך סמך. 60 ריבו של עם ישראל, סמך, עבדו בפרך. וגם יש לנו רמז ליוסף הצדיק. כידוע, הסיבה שעם ישראל ירדו ממצרים, הם ירדו למצרים בעקבות מכירת יוסף הצדיק. יוסף הצדיק נמכר לעבד, ולאחר מכן כל עם ישראל ירדו למצרים. אז כרפס מרמז על יוסף הצדיק. יש לנו קר, פס. קר זה שתי האותיות האחרונות של המילה מחר. פס זה מרמז על הקטונת פסים. הם מכרו את יוסף בגלל קטונת פסים. מה הם עשו עם הקטונת הפסים האחים, השבטים, בשביל להגיד ליעקב אבינו שיוסף נטרף? מה הם עשו? הם הטבילו את הקוטונת בדם. זכר לדבר הזה, אנחנו מטבילים את זה במי מלח. לכן אנחנו מטבילים את הכרפס. ועוד סיבה שאנחנו מטבילים, בשביל שהילדים ישאלו, אבא, מה אתה עושה פה? מה זה הדברים המוזרים האלה? כל פעם, כל יום, אני רואה אותך, דבר ראשון, נכנס לעניין של הלחם, סלטים, דגים, פתאום אנחנו מתחילים, אתה מתחיל איתי עם כרפס, עם איזה חתיכה קטנה, עם טיבול קטן, עם איזה חתיכת ביצה, מה קרה היום? מה קרה? שהילד מתחיל לשאול, ואז אנחנו מספרים לו את סיפור יציאת מצרים. את הכרפס הזה אנחנו אוכלים ללא הסיבה. את היין ששתינו בהסיבה, את הכרפס אנחנו אוכלים ללא הסיבה, וממשיכים הלאה. דבר אחד ששכחנו, על הכרפס אנחנו מברכים בורא פרי האדמה. את הבורא פרי האדמה שאנחנו מברכים, אנחנו מכוונים לפתור את המרור שאנחנו נאכל עוד מעט. אנחנו נאכל את המרור, את החסה, אומנם באמצע הסעודה, אבל אנחנו מכוונים כבר עכשיו, כשאנחנו מברכים בורא פרי האדמה, לפתור בברכה שהיא ברכת בורא פרי האדמה את המרור. אז הנה סיימנו את הנושא של הכרפס, וכעת אנחנו ממשיכים עם הנושא של היחץ. יחץ. יחץ, לוקחים את שלושת המצות, את המצה האמצעית מבין שלושת המצות. יש לנו כאן שלוש מצות. המצה הראשונה כנגד הכהן, הלוי והישראל. יש לנו מצה ראשונה שאותה היא למעשה, עליה אנחנו מברכים ברכת המוציא. המצה השנייה שאותה אנחנו חוצים ועליה אנחנו מברכים על אכילת מצה. והמצה השלישית, שהיא למעשה הלחם משנה. יש לי שתי מצות שלמות ומצה אחת פרוסה. אני לוקח את המצה הזאת, את המצה האמצעית, ואני מספר לילדים על סיפור יציאת מצרים, כמו שעשינו בתוכנית של הלכות ליל הסדר. נסתכל שם. ואז אני חוצה את המצה, אם אפשר, אני חוצה את זה בצורה של כמו דלת וו, שזה דומה לדלת וו. אם אי אפשר, אז חוצים חתיכה קטנה וחתיכה גדולה. החתיכה הקטנה נכנסת לבין שתי המצות, החתיכה הגדולה הולכת לאפיקומן. אז הנה אנחנו נעשה הדגמה איך חוצים את המצה בצורה של דלת וו. הנה אנחנו חוצים, מתחילים לחצות את זה בצורה כזאת. וזה יהיה בדמיון של ד', יש בו שפיץ, העיקר הכוונה כמובן, וזה בדמיון של ו', זה דומה לו'. לא הייתי קורא לו ו', אבל חושב שהוא ו'. ואני חוצה אותו לשתיים,
את החלק הקטן, את הדלת, אני מכניס בין שתי המצות. על זה אנחנו נברך בברכת המוציא. את החלק של הוו אני לוקח ומניח בתוך מפה ושומר אותו לאפיקומן. יש מנהג שנהגו לקחת את האפיקומן בתוך מפה, לשים על הכתפיים ולומר, הם ובני ישראל עשו כדבר משה. ואז שואלים אותו, מאין באת? אומר, ממצרים. ולאיפה אתה הולך? לירושלים. וכולם אומרים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. אז הנה אנחנו רואים, יש לנו את המנהג הזה, ולאחר מכן, אנחנו, שגמרנו את היחץ, מתחילים את העיקר של ליל הסדר, שהוא המגיד. המגיד, למעשה, הוא האגדה. האגדה עצמה, גם כן יש לנו כמה וכמה מנהגים. בתחילת האגדה, אנחנו מגביעים את כל הקערה. ויש מגביעים רק את המצות. בהתחלה אנחנו מגביעים את הקערה, ואומרים, הלחמה עניה דיה חלוה והתנה בערד המצרים. זה לחם עוני שאכלו אבותינו במצרים. כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. כל מי שרעב יבוא ויוכל, כל מי שצריך יבוא ויפסח אצלנו. השתה עבדה, לשנה הבאה בני חורין. כך יקרא את הנוסח של הלחמה עניה. כשהוא מסיים את הנוסח, יש כאלה שלוקחים רק את המצות, כשהוא מסיים את הנוסח, מסלקים את הקערה מהשולחן. מסלקים את הקערה מהשולחן, ואז כביכול מסלקים את הקערה כדי שהילדים ישאלו, אבא, עוד לא אכלנו, מה קרה? למה עכשיו מסלקים את הקערה? היום בכלל אני לא מבין מה קורה איתך. במקום להתחיל עם הלחם והסלטים והבשר, איפה אתה היום? התחלת עם ביצה, לאחר מכן אכלת חתיכה קטנה של כרפס, עוד לא אכלנו, חצית את המצה עוד לפני שאכלנו, אחרי זה שלחת את הקערה החוצה, מה קרה? ואז מחזירים את הקערה. מסלקים את הקערה, מוזגים כוס שני, כוס שני שעליה אנחנו נאמר את האגדה, ומתחילים את האגדה, מחזירים את הקערה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? עם המנגינה נותנים לילדים לשיר, זה לילה שאפשר לשיר בו הרבה מאוד לשמוח. כלל ברור בכל האגדה. כל הנושא של אמירת אגדה, יש לנו המצות, הן מגולות, היין נמצא על מקומו, והמצות מגולות. יש פעמים כאשר למשל אומרים, פסח זה על שום מה, באמצע האגדה, כשמדברים למה אוכלים פסח, אז לא מרימים את הזרוע הזאת שצלינו, לא מרימים אותה, אלא רק מסתכלים. למה? כי זה לא, למעשה, זה לא קורבן פסח. אנחנו לא אוכלים קורבן פסח מחוץ לירושלים. לכן אנחנו רק מסתכלים. פסח זה על שום מה. אבל כאשר אנחנו אומרים מרור זה על שום מה, אז מגביעים את המרור. מרור זה על שום מה. למה אנחנו אוכלים את המרור? למה אוכלים אותו? אז כנ"ל לגבי המצות, מצה זו על שום מה, גם כן מגביעים את המצות. יש שני מקומות שבהם מכסים את המצות ומגביעים את היין. הפעם האחת זה כאשר אנחנו שרים והיא שעמדה לאבותינו ולנו, והיא שעמדה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דום אדום עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ואז מחזיר את הכוס חזרה לשולחן ומגלה שוב פעם את המצות בחזרה, ממשיך לומר את האגדה עד שהוא מגיע לפני אמירת ההלל. בהתחלה, בסוף האגדה, יש לנו שני פרקים שאנחנו אומרים מתוך ההלל. אומרים לפיכך אנחנו חייבים להודות לך. ברגע שהוא אומר לפיכך, הוא מכסה את המצות ומגביה שוב פעם את היין עד סוף האגדה, מברך גאל ישראל ושותה את כוס היין בהסבה. אישה ששתתה בלי הסבה יצאה ידי חובה בדיעבד. אדם שהוא גם כן איתר, אדם שהוא שמאלי,
והוא לא מצליח לשתות, הוא שתה רק בצד ימין, גם יצא ידי חובה. כל הפרטים של ההסבה גם כן מופיעים בשיעור של הלכות ליל הסדר, שם מופיע כל הפרטים של עניין של הסבה וגם העניין של הכוסות. אז הנה עברנו את העניין של המגיד. בתוך המגיד יש לנו עוד נקודה אחת. במגיד עצמו נהגו לקחת כוס עם יין, כוס אחרת עם יין, כאשר מגיעים למכות, אז אומרים דם ואש ותמרות עשן. אז הנה אנחנו נדגים את זה לצופים. ניקח מהיין, נמזוג לכוס, זה לפני המכות. ואז מביאים איזשהו דלי, את הדלי הזה לא שמים ממש על השולחן, שמים אותו למטה. לצורך העניין נעשה את זה פה, אז אומרים על המכות שהקדוש ברוך הוא נתן במצרים, אומרים דם ואש ותמרות עשן, אלו 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים ממצרים, דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצח, הדש ואחר. שופכים את כל היין, ואת זה לוקחים אחר כבוד לשירותים ושופכים. זה מנהג עתיק יומין, מנהג שנהגו בו ישראל, אנחנו נוהגים בו, במנהג הזה באמצע ההגדה. יש אומרים שיש בזה גם סגולות, שמי שלוקח את היין הזה לשפוך לשירותים יכול לבקש בקשות, והבקשה שלו תתמלא. כמובן, עם ישראל זה עם סגולה, שום סגולה שתהיה אנחנו לא נתנגד אליה. סגולה זה סגולה, זה לא הלכה. הלכה זה דבר מוחלט. סגולה זה דבר שלפי הלב, לפי הלב של האדם, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שכל דבר יכול להועיל. אז יש בזה סגולה, אומרים שזה טוב, לשפוך את זה, לבקש בקשה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימלא בקשתנו. מגיד, זה אמרנו לגבי העניין של ההגדה. צריך לקחת בחשבון שעיקר המצווה זה עניין של ההגדה. בזוהר הקדוש כתוב שכאשר האבא מספר לבנו על העניין של יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מגיע לשולחן הסדר, והוא שומע את הסיפורים של יציאת מצרים, הוא וכל פמליה של מעלה, ואומר הקדוש ברוך הוא לפמליה של מעלה, לכל המלאכים, בואו תראו את בניי חביביי, איך הם שמחים במה שהצלתי אותם ממצרים. זה מעורר סנגוריה עצומה על עם ישראל, שעם ישראל בעזרת השם יזכה להיגאל מכל הצרות, מכל האיסורים, מכל הפגעים. ליל הסדר זה לילה גדול. כל מה שאפשר לעשות כדי להרבות בסיפור יציאת מצרים אנחנו עושים. מה שאפשר, הצגות, סיפורים, משלים, הדגמות. ארגון הידברות השקיע בזה הרבה מאוד. ישנם הרבה מאוד הרצאות, הרבה מאוד הצגות, הרבה מאוד דברים. רק להיכנס לאתר הידברות ולראות, ואתם מלאים בחומר מכאן ועד להודעה חדשה. להיכנס לאתר הידברות, לצופיה, לראות מה הרבנים דיברו, איזה הצגות יש לילדים, איזה סיפורים, דברים שהילדים מגיעים לליל הסדר, מוכנים. אתה שואל שאלה, הם כבר יודעים את התשובה. הם יודעים להדגים את מכת דם, את מכת צפרדע, מה קרה עם מכת ערוב, איך הייתה מכת ברד, הכל הם יודעים. בזכות מה שהם ראו ומה שהם שמעו, וגם אנחנו נראה ונשמע את הרבנים שמסבירים לנו, מבהירים לנו כל מיני חידושים יפים, יהיה לנו הרבה מה לומר. רוחצה. מה זה רוחצה? אני נוטל ידיים עכשיו כמו רגיל, כמו כל יום, כאילו אני נוטל הסעודה, ואני גם כן מברך ברכת על נטילת ידיים, חוזר לשולחן, ואני עושה מוציא מצה. מה זה מוציא מצה? לוקח את שלושת המצות שיש לפנינו, לוקח את שלושת המצות, ומברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, משמיט את המצה התחתונה, ואז מברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על אכילת מצה. ואז אני בוצע מהמצה השלמה, ומהמצה הפרוסה ביחד, נותן, אוכל בעצמי, בהתחלה אני אוכל בלי הסיבה, מחלק לכל אחד כזית, ואני, הבוצע, אוכל מזה שתי כזיתות.
את הכזית הזה של המצה, אנחנו אוכלים אותו בעשבה. מי שאכל אותו בלי עשבה, לא יצא ידי חובה. רק אישה שאכלה בלי עשבה יצא ידי חובה, אנחנו צריכים לאכול את המצות הללו בעשבה. עכשיו נעבור למרור. מרור, למעשה, אנחנו אוכלים אותו לבד. אוכלים את המרור, ויש לנו גם כן עניין להרגיש את הטעם של המרירות בפה. אבל במרור יש לנו כמה וכמה פרטים. דבר ראשון, קודם כל, יש מצווה לאכול מרור. מצווה אמנם מדרבנן, אבל מצווה צריך לכוון לזכות למצוות אכילת מרור. אנחנו גם מברכים אשר קידשנו ממצוותיו וציוונו על אכילת מרור. ואת המרור הזה אנחנו טובלים בחרוסת. למה אנחנו טובלים אותו בחרוסת? החרוסת הזאת למעשה היא זכר לטית. החרוסת היא זכר לטית שאבותינו במצרים גיבלו את האבנים בטית, ואנחנו זכר לטית, אנחנו יש לנו חרוסת שהיא עשויה גם כן מאגוזים, משקדים, מתפוחים, מיין, מרימונים, כל הדברים שעם ישראל נמשל אליו, כל פעם נמשל למשהו אחר, פעם לרימונים, פעם לתמרים, פעם לאגוזים, אז כל הדברים שעם ישראל נמשלו אליהם, נמצאים בתוך החרוסת, ויוצאת עיסה ממש כמו טיט, זכר לטית, אנחנו מטבילים את המרור בתוך החרוסת. בנוסף, חז"ל גילו לנו שבתוך המרור יש איזשהו ערס מסוים שהוא מזיק לבריאות, איזשהו חריפות או מרירות מסוימת. את המרירות המוגזמת, את החריפות הזאת, את הערס הזה, אני צריך לבטל. איך אני מבטל? על ידי זה שאני מטבל. אני עושה טיבול בתוך החרוסת, לוקח כזית מרור, כמו שאמרנו שכזית מרור זה יוצא 27 גרם. אז אני לוקח כזית של מרור, לצורך העניין אני אקח 3 עלים קטנים, שזה יכול להיות כזית, אני שוקל את זה, וזה יוצא לי, כן, יוצא לי 35 גרם. אז הנה, יש לי פה, כמו שאמרנו, אפשר לשקול מבעוד מועד, שלא להצריך את עצמנו לשקול כל רגע. אני לוקח את המרור הזה, מטביל אותו בחרוסת, עושה הטבלה בתוך החרוסת, ומנער לאחר מכן את המרור מהחרוסת. ולמה אני מנער? מכיוון שאני רוצה שתישאר לי הטעם של המרירות. חז"ל ציוו אותנו לנער את החרוסת מעל המרור. אני לא יכול לקחת, יש הרבה שלוקחים ככה את החסה עם המרור, עם החרוסת, לוקחים הרבה חרוסת ואוכלים. טעים מאוד, זה לא מר, זה הבעיה, צריך להרגיש את המרור. ולכן, מכיוון שכך, אנחנו מטבילים ומנערים. אז מתי נאכל חרוסת? תכף נראה. אז זה מה שאנחנו עושים. את המרור כמובן, אנחנו אוכלים בלי הסיבה, כי זה זכר לשיעבוד שהשתעבדו עם ישראל במצרים. ולכן את המרור הזה אנחנו אוכלים בלי הסיבה, אוכלים אותו כמות שהוא. כמו שאמרנו, לקחת כל אחד יכין מבעוד מועד בערב פסח, ישקול, יכין שקיות מוכנות. כל אחד מהמסובים מקבל שקית, הנה יש לך כזית מרור. ועכשיו הגענו לקורך. מרור, קורך. הקורך למעשה, אני לוקח מצה, זה היה מנהגו של הלל הזקן. הלל הזקן היה נשיא ישראל, אחריו היו שישה חכמים, כולם בניו, רבן גמליאל הזקן, אחרי זה רבן שמעון בן גמליאל, אחרי זה רבן גמליאל, אחרי זה רבן שמעון בן גמליאל, וכן על זה הדרך עד שהגיע לרבי יהודה הנשיא, שהוא היה הדור השביעי של הנשיאים, הלל הזקן היה בראשם. הלל הזקן עשה תקנה, זכר למקדש. מה עשה? אף על פי שהוא היה בזמן שבית המקדש קיים, בכל אופן הלל הזקן עשה תקנה עוד לפני שנחרב בית המקדש. זכר למקדש, כי הלל הזקן שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת, היה כורך את הפסח עם המרור ועם המצה, והיה אוכל את זה ביחד בפסח לקיים מה שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו, לכן היה לוקח את הכזית פסח, כזית בשר, עם המרור
ועם המצות ואוכלם בבת אחת. אין לנו היום קורבן פסח, לכן אנחנו לוקחים כזית מצה, כמו שראינו שזה פחות או יותר כזית, ולוקח את המרור, את הכזית מרור, עוטף אותו במצה, ואת זה אני משקיע בתוך החרוסת. ואז יאכלו ענבים ויסבאו. שים חרוסת, שים, אל תדאג, תאכל הרבה. שמים חרוסת, ואת הכורך הזה אנחנו אומרים לפני כן, שאנחנו עושים את זה זכר למקדש, בימינו יחודש, כי הלל הזקן, שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת, לקיים מה שנאמר, על מצות ומרורים יאכלוהו. ואז את זה אני אוכל, בעשבה. אוכל את זה, כמו שאמרנו, אני נמצא על 110 מעלות, ואוכל את הכורך בשמחה וטוב לבב. את זה אנחנו עושים, כמו שאמרנו, בעשבה. מי שלא יכול לאכול כזית של כורך, קשה לו כבר לאכול כזית שלם 30 גרם, וגם קשה לו לאכול 30 גרם של חסה, יכול להקל, בגלל שזה רק מנהג, יכול להקל לשים 18 גרם מצה, 18 גרם מרור. לזקנים בוודאי שאפשר להקל בדבר הזה, גם צעירים שקשה עליהם ומרגישים לא טוב עם זה, או אנשים שיש להם קיבה רגישה, יכולים להקל רק 18 גרם בכורך, 18 גרם מצה, 18 גרם מרור, והכל בסדר. זה לגבי העניין של הכורך. לאחר שעשינו את הכורך, אז הגיע השולחן עורך, יוציא את כל התבשילים, יאכלו בשר ועופות ומה שרוצים יכולים לאכול. המנהג שלנו לא לאכול צלי בליל הסדר. ישנם מקומות שנהגו כן לאכול צלי. אם נהגו לאכול, מי שנהג יכול להמשיך במנהגו לאכול בשר צלי בליל הסדר. אבל רוב ככל עם ישראל נהגו בליל הסדר לא לאכול צלי. ולמה? מכיוון שבליל הסדר זה זכר למקדש. כשיבנה בית המקדש, אנחנו נאכל את קורבן פסח וצלי. קורבן פסח למעשה זה צלי. כדי שלא יהיה נראה כאילו אוכל קודשים מחוץ לירושלים. לכן יש כאלה שנהגו שלא לאכול צלי, כך השתרבב המנהג גם בזמננו, שלא אוכלים צלי. בבוקר אפשר לאכול צלי. מי שרוצה לאכול בבוקר צלי יכול לאכול. אבל בסעודת הליל החג לא לאכול צלי. דבר נוסף שצריך להיזהר בסעודה, מי שרוצה יכול, אם הוא רוצה להסב גם בסעודה, כלומר לעשות הסבה ולאכול בהסבה את הסעודה, תבוא על הברכה. אין חובה בזה, זה לא חובה וזה לא עיקר הדין, זה חומרה. מי שרוצה להחמיר, תבוא על הברכה, שגם יסב בשעת הסעודה עצמה. ירגיש כמו אבותינו, ירגיש מה הם עשו, איך הם אכלו, גם הוא יהיה לו בזהר אנפין משהו שאבותינו עשו. ודבר נוסף, ואחרון לגבי העניין של הסעודה, שצריך להשאיר מקום ולא לסבוע לגמרי. יש לנו עוד משהו שאנחנו צריכים, קורבן פסח, זכר לקורבן פסח, את האפיקומן, אנחנו אוכלים בסוף. האפיקומן הוא מורכב מכזית אחד של מצה, ויש מחמירים לאכול אותו שתי כזיתות. וכאן אנחנו נכנסים לצפון. צפון שזה האפיקומן, שהוא היה עד עכשיו צפון, הוא היה מכוסה, מוחבא. הצפון הזה, האפיקומן, הוא עכשיו מזומן לסעודה, מביאים את האפיקומן. הנה האפיקומן, אתם זוכרים את האות וו, שהיא נראית כמו וו בערך? בדיוק. הנה זה האפיקומן. את האפיקומן הזה אני לוקח, אני נותן לכל אחד מהמסובים חתיכה קטנה מהאפיקומן, בצירוף כזית שאני נותן לכל אחד ואחד, ביחד עם החתיכה הקטנה, את האפיקומן אוכלים בעשבה, כמו שאמרנו, אוכלים את זה בעשבה, וככה הם כזית אחד. לפני שאוכלים את האפיקומן, אנחנו אומרים, זכר לקורבן פסח, שנאכל על הסבה. מה זה על הסבה? לא שאני כבר סבה עד פה, אלא שיש לי עדיין מקום. לכן כשאוכלים את הסעודה בליל החג, זה קצת איזושהי הגבלה, שבליל החג עדיין
אנחנו משאירים לעצמנו מקום, צריכים לחשבן כשאני אוכל, לא לאכול יותר מדי, ואחר כך אני לא יכול לאכול את הקורבן, את הזכר לקורבן פסח, את העניין של האפיקומן. לכן, אני מחשבן מראש, אם אכלתי גם קצת, יותר ממה שאני רגיל, אז אני ממתין איזה חצי שעה, 40 דקות, עד שאני מרגיש שאני מסוגל להכניס אפיקומן בצורה טובה, לא אכילה גסה, אני לא אוכל את זה בכוח, אז זה המצווה. אפיקומן, הפירוש של המילה, אפיקומן. כלומר, תוציאו מפה את כל הממתקים, אחרי אכילת האפיקומן, אסור לנו לאכול כלום. אסור לנו לאכול, מותר לשתות מים, מותר לשתות תה, או קפה, אפילו יתירו, אבל לא מיץ ולא מאכלים, לא שום דבר. המצה היא המאכל האחרון שאכלנו עד למחרת בבוקר. ולכן צריך לאכול את הכזית, אוכלים אותו בעשבה. יש כאלו שמחמירים לאכול שתי כזיתות. שתי כזיתות זאת אומרת 60 גרם. למה שתי כזיתות? אחד, כנגד קורבן פסח. שהיום אין לנו קורבן פסח, אז אנחנו אוכלים שתי כזיתות של... כזית אחד כנגד הקורבן עצמו, כנגד הבשר, וכזית אחד כנגד המצה שאוכלים איתו ביחד. אם הקורבן היו אוכלים ביחד מצה, אז לכן כנגד המצה שנאכלת איתו ביחד, אנחנו אוכלים שתי כזיתות. אחד כנגד הבשר, אחד כנגד המצה הנאכלת אימו. מי שיכול להחמיר בדבר הזה, תבוא על הברכה. מי שלא יכול, גם תבוא על הברכה, כזית אחד, זה חשוב מאוד. גם בעניין של האפיקומן, אנחנו עושים, אוכלים את זה בעשבה, כמו שאמרנו, על 110 מעלות, אוכלים את זה בעשבה. מי שלא הסב, בדיעבד, יצא ידי חובה. לא צריך לחזור ולאכול עוד פעם כזית מצה. וזה ההבדל גם כן, זה ההבדל בין היין לבין המצות. ביין, כל הארבע כוסות הן מחויבות בעשבה. אם אדם שתה יין ולא יסב, חייב לחזור ולהסב. עוד פעם ישתה יין ועוד פעם יסב. אבל במצות, אם הוא לא יסב, יש לנו רק כזית אחד, הכזית הראשון של המוציא, הוא מעכב אפילו בדיעבד. כלומר, אם בהתחלה במוציא אכלת כזית ולא הסבת, תחזור חזרה לאכול כזית והסבה. לגבי הכזית של הקורך והכזית של האפיקומן, לכתחילה, וזה הדין, לא רק לכתחילה, אלא זה ממש צריך מעיקר הדין, צריך לעשות הסבה. לא עשית הסבה, בדיעבד יצא ידי חובה. זה מאוד כדאי לדעת את ההלכות הללו, כי לפעמים מגיעים אנשים שאין להם רקע, והם לא יודעים, הם גם לא מבינים איך לעשות את ההסבה. העיקר, רבותיי, לעשות את זה באווירה טובה, בשמחה, בלבביות, לא לשבת על אנשים שהם לא כל כך קרובים לדת, ולהתחיל עכשיו להעמיס עליהם את דברים שהם אחר כך יגידו, אוי ואבוי, לאיפה נפלתי. צריכים בכל אופן, אם זה מותר בדיעבד, אז מותר בדיעבד, לא עשה, לא עשה. אם לא עבר מעיקר הדין, אז לא עבר, אז צריך להגיד לו, תשמע, תעשה עוד פעם. אבל אם זה עובר, אז בדיעבד זה בסדר. וכאן גמרנו את העניין של צפון, הגענו לברך. ברך זה ברכת המזון, ממלאים כוס יין, כוס שלישית, את הכוס השלישית מחזיקים לאורך כל ברכת המזון, עושים ברכת המזון, אם יש לנו שלושה אנשים על השולחן, עושים ברכת זימון, אם יש לנו עשרה אנשים על השולחן, עושים זימון בעשרה, שגם כן מוסיפים את המילה אלוקנו, נברך לאלוקנו שאכלנו משלו, ועונים כולם, ברוך אלוקנו שאכלנו משלו וטובו חיינו. ואז עושים את ברכת המזון, וכולם מחזיקים את הכוס לאורך ברכת המזון. סיימנו את ברכת המזון, מברכים שוב פעם על כוס יין, כי עכשיו עשינו ברכת מזון. אז לכן אנחנו נברך שוב פעם בורא פרי הגפן, ונשתה את הכוס בעשבה, ושותים את זה בעשבה, כוס שלישית ששתינו לאחר ברכת המזון. אני רוצה להזכיר לציבור שיש הבדל בין ספרדים לאשכנזים בברכה של הכוסות. הספרדים מברכים רק על הכוס הראשונה והשלישית. האשכנזים מברכים על כל כוס וכוס. כל כוס שאנחנו שותים זה מצווה בפני עצמה, והאשכנזים מברכים עליה את הברכה. אז אם כן,
בכוס השלישית כולם מברכים. גם ספרדים, גם אשכנזים, כולם מברכים את הברכה של בורא פרי הגפן. לאחר מכן מתחילים את ההלל, הלל. את ההלל, יש לנו שם איזשהו שינוי. אנחנו עושים הלל רגיל, ועושים בנוסף, עודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. יש שם 26 כי לעולם חסדו כנגד שם יוד כבבקה. 26 פעמים שאנחנו אומרים כי לעולם חסדו. טוב לעשות את זה בשירה, בזמרה, בהתלהבות. זה מאוד מאוד חשוב. זה הזמן, פעם בשנה שאנחנו יושבים עם הילדים, ויש לנו גם מצווה לשיר ולספר ולשמוח. כל הזמן אנחנו רק עסוקים בשלנו, בעסקים, בלימודים, בעצמנו, בחיים שלנו. הנה יש לנו עכשיו זמן להשקיע בילדים. יש לנו זמן להשקיע בחוויה שלא תשכח מהילדים שלנו. ואז אנחנו עושים את ההלל בשירה ובזמרה ונשמת כל חי. לפני ההלל אנחנו מוזגים את הכוס הרביעית. כלומר, איך שסיימנו את שתיית הכוס השלישית, אנחנו מוזגים כוס רביעית, את הכוס הרביעית אנחנו מניחים על השולחן, לא צריך להגביה אותה כל הזמן, מניחים על השולחן, היא תהיה מונחת לפנינו לאורך כל ההלל, עם הכל עולם חסדו. בנוסף, אנחנו אומרים נשמת כל חי, נשמת כל חי, ובסוף, בסוף, בסוף מברכים את הברכה שנקראת ברכת אשר גאה לנו וגאה לתוותינו. את הברכה הזאת אנחנו מברכים שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו, הגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור. אנחנו מברכים את הברכה ושותים את הכוס הרביעית עוד פעם בעשבה, ובזה למעשה סיימנו את סדר פסח. יש הלכה מאוד חשובה שצריך לדעת. לפעמים יכול להיות מקרה שאדם שכח שהחיינו בקידוש. הוא עשה קידוש בהתחלה, והוא לא אמר שהחיינו. הוא לא שם לב, זה היה בקטן, הוא לא שם לב. והוא נזכר פתאום באמצע ההגדה שהוא לא אמר שהחיינו. כל עוד שהוא לא סיים את הסדר, כלומר, עדיין הוא באמצע אפילו הסעודה, באמצע שולחן עורך, באמצע האפיקומן, פתאום הוא נזכר שהוא לא אמר שהחיינו. כל עוד שהוא לא הגיע לברכה האחרונה, שנקראת אשר גאה לנו, יכול לברך שהחיינו. ברגע שהוא ברך ברכת אשר גאה לנו וגאה לתוותינו, שזה הברכה האחרונה של סיום הסדר, זהו. זה כמו ברכת שהחיינו. למה? כי אנחנו אומרים אשר גאה לנו וגאה לתוותינו, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור, זה שהחיינו וקיימנו והגיענו. אז לכן, אם הוא אמר את הברכה הזאת, זהו, הוא כבר לא יכול יותר להגיד שהחיינו, וזהו סיים. אבל אם הוא נזכר לפני כן, לאורך כל ליל הסדר, הוא יכול להגיד ברכת שהחיינו. זה ההלל. ולאחר מכן נרצה. מה זה נרצה? אחרי זה אנחנו עושים את השירים. אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. יש לנו עד 13 מדיה, 12 שבטיה, 13 מדיה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחלדה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוקנו, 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 שבשמיים ובארץ. לאחר מכן עושים את השיר חד גדיה. חד גדיה זה שיר מלא מלא סודות עליונים ועמוקים. חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזה. חד גדיה, חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזה. ככה אנחנו רגילים לעשות בבית שלנו, מנגינה יותר מזרחית. ואתה שונרה ואכלה לגדיה, דזבין אבא בתרי זוזה. חד גדיה, חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזה. ככה עושים את כל השרשרת של חד גדיה, שבסופו של דבר
בא הקדוש ברוך הוא ושחט למלאך המוות, ששחט לשוחט, ששחט לשור, ששתה למים, שחיבו את האש, ששרפו את המקל, שעיקה את הכלב, שנשך את החתול, שאכל את הגדי. מה זה בא לרמז אותי? בא לרמז לי דבר אחד, אין עוד מלבדו. בורא עולם הוא השליט בבריאה, אין עוד מלבדו, רק בורא עולם מחליט, רק בורא עולם יודע. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אפילו חתך קטן, שריטה קטנה, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. רק אם הכריזו עליו, הכל בהשגחה פרטית. ולאחר מכן אומרים שיר השירים, שגם יש בו סודות גדולים מאוד, והגאון מווילנה היה נוהג לומר שיר השירים לאורך כל הלילה, היה בוכה בכיות עצומות בליל הסדר, לאחר הסדר, כשהיה קורא את שיר השירים, ששם זה שיר שכולו אהבה לקדוש ברוך הוא, כולו הערכה וחיבה בין בורא עולם, בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. ואנחנו מבקשים את הגאולה בשיר השירים, מתחננים לקדוש ברוך הוא שיביא את הגאולה. זה הזמן שצריכים לבקש. בניסן נגלו ובניסן עתידים להיגאל, ואז נרצה, הקדוש ברוך הוא רוצה את מעשינו, ונזכה השנה הזאת לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.